היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. היום אני רוצה לדבר איתכן על טעויות נפוצות במכחול אקריל. אני רואה את זה בלי סוף מבנות שמגיעות אליי להשתלמות לשיפור בנייה, את כל הטעויות הקטנות האלו שהן אפילו לא מודעות לזה. אני יודעת שבנות שנרשמו ללימודים אין להן כבר כסף וזמן גם לבוא ולהוציא על עוד סדנה, על עוד השתלמות ועל עוד קורס. וחשבתי, אולי אני אכין סרטון כזה בערוץ, שבאמת יהיה עזרה לבנות ממה להימנע. כי אם את עושה את הדברים האלו שאני עומדת להראות לך, זאת אומרת שאת לא עובדת נכון, ואת צריכה או ללכת ללמוד את זה, או לפחות להימנע ממה שאת עושה. כי לחזור כל הזמן על אותן טעויות ולא לדעת שאלו טעויות, זה פשוט גורם לתסכול וייאוש, ואת חושבת שאת לא בסדר ואת לא יודעת לעבוד. וזה לא נכון, זה פשוט כי את באמת לא יודעת איך לקחת את החומר נכון במכחול, ממה להימנע, כי ברגע שאתן לוקחות את זה ורצות לציפורן, שם זאת הבעיה, שם זה לא מסתדר. אז לפני שאתן הולכות לציפורן, אני רוצה להראות לכן מה לא לעשות. אז יאללה, בואו נעבור לסרטון. אז הדבר הראשון שהוא מאוד חשוב, וכל בונת ציפורניים צריכה לדעת את זה, שאבקה ונוזל נועדו להשתמש בזה ביחד. אני רואה הרבה פעמים בונת ציפורניים שלוקחת כדור, בואו ניקח כדור, מניחה אותו ומנסה לאבד אותו, ואז חסר לה קצת נוזל, הכדור מתייבש, ואז היא הולכת עושה ככה ומחדירה עוד נוזל, שזה דבר נוראי. כפרה עליכן, זה לא בצק שאנחנו מוסיפות עוד מים. קודם כל, נוזל אקריל, עודף נוזל אקריל, יכול לגרום להצבה. לקוחה תחזור כשכל האקריל שלה צהוב, ואתם לא תבינו למה. דבר נוסף, שהוא לא פחות חשוב, זה אסור לשים כל כך הרבה נוזל על מצע הציפורן. אסור שנוזל יהיה כל כך הרבה, לא על האור, ולא ייכנס בו, ובטח לא עם החומר. לכן, כשאני עובדת עם אבקה ונוזל, זה צריך להיות ביחד. זאת אומרת, הכמות שלקחתי פה צריכה להספיק לכדור הזה שאני לוקחת, וזה מה שיש לי ואיתו אני עובדת. אני לא מוסיפה עוד נוזלים. ניקיתי פה קצת ואני רוצה להראות לכם עוד דבר. יחס לא נכון בין הכדור, בין האבקה, סליחה, לנוזל. מה זה אומר? שאני טובלת את המכחול ואני לוקחת כדור, והכדור שלי הוא לא מתאים והוא פשוט נוזל. אין יחס נכון בין הדברים. זה יכול להיות גם הפוך. זה יכול להיות שאת תקחי עכשיו נוזל ותלכי להפקה ותנסי לקחת כדורים ולהרים אותה, והכדור עולה יבש מאוד, נורא קשה להוציא אותו, הוא מתפרק והוא כבר חצי יבש. אם את תנסי לאבד פה צד אחד, את לא תספיקי לצד השני, ודבר כזה יכול להיות לך בציפורן. לא רק זה, זה גם הורס מכחול, כי כל ההפקה נכנסת בתוך השיער. זאת אומרת שהיחס חייב להיות מדויק בין הנוזל להפקה. אם אני מכניסה את המכחול שלי וגורפת כדור, זה צריך להיות כדור והוא מושלם, הוא לא יבש מדי, הוא לא רטוב מדי, ואז אני כן יכולה לעבוד איתו. תראו מה קורה עם נוזל שהוא לא ביחס נכון עם ההפקה, לקחתם ואתן מניחות, וזה פשוט נוזל על כל הסי, על כל הקטיקולה האקריל נוזל, כי היחס לא נכון. אז יכול להיות שזה לא ייפול לך פה, אבל זה ינזל לך פה על הציפורן. אותו דבר ביחס לכדור יבש, שהוא יתייבש לך ולא תוכלי לאבד אותו. כשקורים לך מצבים כאלו, ולכן אני באמת עושה את הסרטון, כי אני רואה שבנות מגיעות אליי לסדנאות לשיפור בנייה, כשקורה לך דברים כאלו, זה הסימן שלך שאת לא עובדת נכון. זה הסימן שלך שאת צריכה ללכת וללמוד איך לוקחים כדור נכון, איך עושים את היחס נכון בין ההפקה לנוזל. תזכרי. אני נתקלת בהרבה בנות שמניחות כמות עצומה של כדורים על הציפורן. כמות של חומר מאוד מאוד גדולה. הציפורן עבה
מגושמת. הן גם יושבות הרבה זמן ומשייפות את הכל. ציפורן לא אמורה להיות כל כך עבה. מה עוד שאנחנו היום משתמשות בלק ג'ל, שזה 4 שכבות בהנחה שאתן שמות בייס, פעמיים לק ג'ל וטופ. אין צורך לעבות את הציפורן. הציפורן אמורה להיות נמוכה בסי, יותר חזקה ועבה פה בנקודת הסטרס ודקה כאן. לכן אם אתן חושבות, ונתקלתי בבנות שאמרו לי, הציפורן תישבר, אם אתן חושבות שזה שאתן תניחו כמות כדורים מאוד גדולה, מאוד עבה, וזה ישמור שהציפורן לא תישבר, זה טעות, זה פשוט טעות. כי בכל מקרה אתם תצטרכו לשייף את כל האובי הזה, וזה פשוט מיותר. הציפורן לא יוצאת אסתטית, לא יוצאת חזקה באמת, כי איפה שצריך לשים את החוזק של הציפורן ואת הכדורים שהם יהיו יותר חזקים, שמים אותם פה. פה הציפורן לא נשברת, פה היא לא מקבלת מכה. לכן לא צריך לעבות את כל הציפורן באותו עובי. צריך לדעת איך לשים את היחס הנכון של הכדורים על כל הציפורן. אז לשים עובי של כדורים וכדורים גדולים על ציפורן, זה לא בניית ציפורניים. זה מאוד מאוד חשוב, כי אני באמת נתקלת בהמון בנות שפשוט לוקחים כדורים מאוד גדולים ומניחים על הציפורן, וזה פשוט טעות. כשאני עובדת עם המכחול עבודה, אני תמיד דואגת לנקות אותו. לקחתי כדור, הנחתי, אני מנקה. נורא חשוב להגיע למצב שבתוך השיער אין אקריל. אם את לוקחת כדור שהוא יבש מדי, שהוא רטוב מדי, המכחול שלך מאוד מתלכלך, הוא רס לך את מכחול העבודה. עכשיו, מה שאני בעצם רוצה להגיד פה, שאת מסיימת לעבוד ואת עובלת את המכחול בנוזל, לא לעשות ככה, לא לנקות ככה, כי את מקופפת אותו ופותחת אותו. אני מנקה אותו תמיד בסיבוב, בצורה הזאתי ובצורה הזאתי, ולא בצורה אחרת. דבר נוסף, אחרי שאני מנקה אותו, אני פותחת את השערות ואני מסתכלת שאין לי בפנים שום גרגיר של אפקה. אני אפתיע אותך שאני אומר לך שאם השתמשתי ללקוחה במכחול, כי יש לי כמה על השולחן, ולא הספקתי לנקות אותו והגיעה לקוחה חדשה אחרת אחריה, אני מכניסה את המכחול שלי להציטון 100%. אין שום בעיה, לפחות לא עם המכחול שלי. אני מכניסה אותו באציטון, אני משרה אותו ומוציאה. הרי האציטון ממיס אקריל. כשאני רוצה להסיר בנייה ללקוחה, אני שמה את הציפורניים שלה באציטון 100%. אותו דבר אני עושה למכחול שלי. ואז כל שאריות אפקת האקריל שנמצאים בתוך המכחול, הכל יורד, הכל מומס, ואז המכחול שלי יכול להמשיך לעבוד עם הלקוחה הבאה. אני מחזירה אותו שוב פעם לנוזל אקריל, שוב מורידה את הנוזל, שוב מנקה בצורה הזאת משני הכיוונים, משני הצדדים, ואז הוא מוכן לעבודה. אם לא תשמרו על המכחול הזה, הוא יארס לכם מהר, תצטרכו כל פעם לקנות מכחולים חדשים. אצלי ספציפית במכחול הזה שלי אין שום צורך במנקה מכחולים, אני ממש נגד זה. הציטון 100% עושה את העבודה מצוין, המכחולים שלי נשארים, אני נותנת אותם גם לתלמידות שיעבדו איתם, כי אני לא פוחדת שהם יארסו אותם. אבל נתקלתי בהרבה בנות שבאו עם מכחול, וכשהם ניסו לאבד כדור, הם השאירו שובל של פסים. והם אמרו לי, אני לא מבינה מה זה הפסים. אמרתי לה, בואי נראה. פתחתי את המכחול שלהן, והסתכלתי וראיתי פה שריות של אפקה יבשה כבר. אי אפשר לעבוד עם מכחול כזה. לכן תמיד צריך להקפיד לנקות לפני השימוש עם לקוחה חדשה.